Chayro b'chaye yom yeh. You want Mashiach? חבר הכנסת ברנה בחצר. ברכה והצלחה, להמשיך ביסוד את האבות. בעזרת השם. ולפרסם זה בכל ארץ הקודש, אתה ממשיך גם בעניין זה. בעזרת השם, הברכה של הרבי למשפחה ולבריאות טובה של כל המשפחה, אנחנו זקוקים. עד שאמרתי, גם בעניין הצליח, גם בעניין זה, זה רק בצל ההתחלה, כי מצד ברכה ורק נעשה. אבל לאחר זה יהיה יותר עיקר להמשיך ביסוד את המשפחה, ואחר כן כצופו גם בעניינים בכנסת. בעזרת השם, אנחנו זקוקים, הממשלה הזאת של כבודו, והיא זקוקה לברכתו. מצד המשפחה שלי, יש להם ברכה בכפליים, ושלוש פעמים ככה. והלך ומסר שיהי ים וחזק על המשמרת, שלמוס העם, ושלמוס האורץ, ושלמוס התורה, שבזה פה מכל השלמות של כל העניינים. ובאיש גודל במשפחת מסורת שלה בחצר, אין צורך להביא ראיות לזה ולבאר איפה. ורק את זה בשמחה וטוב לבוא. תודה רבה לכבודו. הצלחה והצלחה. תודה רבה. תודה רבה. אם אתה זקוק לנפלאות בשביל זה, אבל במשפחת אבי חצר, רואים נפלאות על ימין ועל שמאל וגם באמצע.